שלום לכולם. אז אנחנו בתרגולי מיינדפולנס, והפעם מה שאני רוצה לעשות זה איזשהו תרגול שמתמקד קצת בקשב שלנו. זה תמיד מתמקד בקשב, אבל פעם יש על זה דגש מיוחד. קשב, נקודת מפתח בכל דבר שאנחנו עושים בחיים. משפט שהכי אהוב עליי בעניין הזה, משפט שאמר ויליאם ג'יימס, האבא של הפסיכולוגיה האמריקאית, לרגע זה מה שאתם שמים לב אליו הוא המציאות. זאת אומרת שאם אתם כאן איתי, זאת המציאות שלכם, שמים לב לזה. אם אתם חושבים על משהו אחר בזמן שאני מדבר, אז שם המציאות שלכם, כי זה מה שאתם מקשיבים לו באותו רגע. ואם הייתם בקורס אחר, אז שם הייתה המציאות שלכם. אבל ברגע זה, אם אתם כאן, אז זאת המציאות שלכם, אוקיי? אז עד כמה שליטה יש לנו על משאב הקשב הזה שמכונן את המציאות שלנו? כי רק תחשבו רגע. אם תשלטו במשאב הזה, אז אתם תשלטו במציאות במידה מסוימת, או לפחות לאן, לאיפה במציאות אתם עצמכם תקשיבו. מה שאנחנו נעשה הוא תרגול של ספירת נשימות. אז מה שאתם תעשו, זה קודם כל ינחה אתכם קצת להרגיש את הנשימה שלכם, שזה יהיה באזור הבטן, או אם זה יותר בחזה אצלכם, אז תרגישו אותה בחזה, גם בסדר. ואז אנחנו נספור בלב מחזורי נשימה. מחזור נשימה זה שאיפה ונשיפה, שאיפה ונשיפה. כל מחזור כזה אתם סופרים, 1, 2, 3, כן? לא בקצב הזה כמובן. כשאתם מגיעים ל-10, תתחילו שוב מ-1. כל פעם אתם מגיעים ל-10, חוזרים ל-1, מגיעים ל-10, חוזרים ל-1, ובאיזשהו שלב אני אעצור אתכם. עכשיו, אתם לא צריכים לספור כמה פעמים הגעתם ל-10, וזה אין צורך. פשוט, כל פעם שאתם מגיעים ל-10, תחזרו ל-1, וככה אנחנו נתרגל במשך כמה דקות. אוקיי? אחרי זה אני קצת אסביר על התרגול הזה, אבל בואו קודם כל נעשה ואז נשמע. אז בואו, שבו בצורה נוחה. כדאי אולי לעצום עיניים. קחו 2-3 נשימות עמוקות. ותתיידדו עם תחושת הנשימה. אצלי לפחות המקום הכי בולט הוא אזור הבטן. מרגיש שהיא יוצאת ונכנסת. אם עוזר לכם, שימו יד על הבטן, אם זה עוזר לכם להרגיש את התחושה. וברגע שאתם מרגישות את התנועה הזאת של שאיפה, אוויר נכנס, נשיפה, אוויר יוצא, תתחילו לספור את מחזורי הנשימה. כל שאיפה ונשיפה זה מחזור אחד, עד שתגיעו ל-10, ו-10 שוב תחזרו ל-1. נזכיר שאנחנו עם תחושת הנשימה, סופרים מחזורי נשימה, שאיפה ונשיפה זה מחזור, כשמגיעים ל-10, חוזרים שוב ל-1.
נמשיך לספור מחזורי נשימה. כל פעם מגיעים ל-10, מתחילים שוב מ-1. פה סיימו את המחזור האחרון עד 10, איפה שאתם נמצאים. וברגע שאתם מסיימים את המחזור הזה, לאט לאט תפתחו עיניים. אז מה הלך שם? ספרנו מחזורי נשימה, ויכולות להיות כל מיני אפשרויות כאן לגבי מה שקרה לכם עם הקשב. באופן עקרוני נתתי לכם איזושהי משימה שהוגדרה כלשים לב לנשימה, לספור אותה, להגיע ל-10, לחזור ל-1. עכשיו יש כל מיני סנריוס שיכולים להתפתח פה. יש אנשים שמתייאשים מזה באמצע, זאת אחרי כמה זמן הורים הבנתי את העניין, והם עוברים לעשות, לישון או לחשוב על דברים אחרים, אני שם אותם רגע בצד. יש אנשים שמנסים לעשות את זה, ואיזשהו שלב הם מגלים שהם הפסיקו לספור, או שהם עושים את זה ומגלים שהם הגיעו למספר 13, ורגע, הייתי אמור לעשור ב-10, והם חוזרים ל-1. יש אנשים ש... זה בכלל עושה להם כאב ראש, הם מתאמצים נורא לעשות את זה כמו שצריך, ואולי הם מצליחים אפילו, וזה נורא מאמץ אותם. ויש מקרים חריגים שאנשים שפשוט עושים את זה, הם סופרים ועם הנשימה, בטוח קוראים שם עוד כמה דברים, אבל הם די מרוכזים. יש אנשים שסופרים, אבל לא את הנשימה, כלומר, הם מגלים שהם סופרים, אבל הנשימה בעצם עושה משהו אחר. אז יש כאן כל מיני אפשרויות, ומה שהתרגיל הזה קצת מראה לנו זה עד כמה יש לנו שליטה על הקשב שלנו. כמובן, אגב, שזה משתנה. יש ימים שאנחנו יותר מרוכזים, פחות מרוכזים, זה תלוי במה אכלנו, כמה אנחנו עייפים, אבל יש גם איזה בייסליין. מה זאת אומרת, בייסליין? יש לנו איזה רמת יכולות קשביות כלשהן, והטענה העקרונית של כל השדה הזה של תרגולי התבוננות ומיינדפולנס וכולי, היא שניתן לאמן את היכולת הזאת. כלומר, לא משנה מאיזה מצב התחלנו, אם יש לנו הפרעת קשב, או אם יש לנו יכולות ריכוז על, זה לא משנה, ניתן לשפר מהמקום שאנחנו נמצאים בו, ולי היו סטודנטים בקורסים מהסוג הזה, שבאו עם הפרעות קשב, לקחו רטלין והכל וכו', ויש כמה מהם שהיום לא לוקחים רטלין בעקבות הקורס הזה, ואני לא אומר את זה כדי להגיד שרטלין זה לא טוב או משהו כזה, אפילו הבת שלי לקחה איזו תקופה, זה ממש לא העניין. אני רק אומר שזה פשוט יכולת שניתנת לאימון,
ויש מקרים שבהם אולי זה יכול להחליף ריטלין, אני לא ממליץ, אלא זה אני משאיר לרופאים, ולכם להחליט, אבל תדעו שזה אפשרי. עכשיו, התרגול הזה מאוד עוזר לנו לקבל איזה אינדיקציה אמפירית ליכולות הקשב שלנו, כי אנחנו כל הזמן סופרים בעצם, ואם אנחנו מגלים שאנחנו מתבלבלים, סימן שהקשב שלנו בעצם הלך למקומות אחרים, משהו השיח את דעתנו, ואז אנחנו לא עם המשימה שהתכוונו אליה. עכשיו, אתם יכולים להבין שלטפח את יכולות הקשב שלנו זה משהו שהוא מאוד רצוי לנו בעצם, כי כל דבר שנעשה בעצם, אנחנו רוצים לעשות אותו טוב, אנחנו רוצים להיות מרוכזים, אז אם יכולות הקשב שלנו גבוהות יותר, אנחנו עושים את זה בצורה יעילה יותר, ובעצם מצליחים בזה יותר הרבה פעמים. אז זה היה תרגול ככה בשביל להמחיש את העניין של קשב. עוד דבר שאני רוצה שתשימו לב אליו כאן, הוא שאנחנו עסקנו בקשב נקודתי יחסית. מה זאת אומרת קשב נקודתי, או ריכוז חד נקודתי מה שנקרא? יש תרגולי מיינדפולנס שמכוונים את הקשב למקום מסוים ספציפי, סריקת גוף היא גם כזאת, אני מכוון את הקשב למקום יחסית ממוקד, תחושת הנשימה באזור הבטן, וגם לא בהכרח הבטן כולה, אלא אולי אזור ממוקד באמצע. סריקת גוף, אני נמצא עם איבר מסוים ונקודה מסוימת בתוכו. יש תרגולים שבהם אני עסוק בלפתוח את הקשב כמה שיותר, ולזה אני קורא יותר מודעות פתוחה בעצם, שבה אני לא נתפס על שום דבר מיוחד, אלא אני נותן לכל דבר שעולה בחוויה להגיע לכדי מודעות. ואני כל פעם נתפס על משהו מרגע לרגע. אז התרגול הזה היה ריכוז חד נקודתי. אנחנו נמשיך לדבר על יכולות הקשב בתרגולים נוספים.